קוראים לי דרור, אני בן 41, אני עליתי לפני 16 שנה מפריז. בצרפת בעצם הייתה לי תחושה שאני בעצם חייב לבחור בין לאבד את הזהות, את השורשים שלי בצד אחד, או לחיות חיים יהודיים שהם מאוד סגורים, מעין גטו במחאות. אז הגעתי למסקנה שאני צריך לעשות את זה ולעלות ארצה ולחיות בישראל. מאוד רציתי ללמוד באוניברסיטה העברית מדעי המדינה, אז נחשמתי בתורך שני במדעי המדינה. למדתי כמה שנים באוניברסיטה העברית, עד שבעצם קרה מה שקרה לפני כעשור ב-2002. יום לפני התקשרתי לסטודנט אחר מצרפת שקראו לו דוד. קבענו לאכול צהריים באותו היום. ישבנו ואמרנו אחד לשני בתיאבון, ועד הרי הפיצוץ. ודוד שישב מולי נהרג במקום, הוא חטף רסיסים בראש, ואני נפצעתי קשה. Dror arrived to us with a severe injury to his leg. He had a very severe blast injury to the lung with severe ARDS. הניתוח נמשך כ-10 שעות. הרסיסים בעצם ריסקו את שתי העצמות ברגל הימני. והחלק השני שהיה יותר חיוני זה הבית חזה. כי בעצם הרסיס הגיע דרך הכתף השמאלי, חצה את הריאה השמאלית והגיע לתוך הוושט, תוך כדי כך שהוא קורע אותו. We went through a period of a few very good days, 5 or 6 days, where he was very borderline. אני זוכר את התקופה כן, בטיפול הנמרץ, חוויה מאוד מאוד קשה. ההורים שלי הגיעו במצב רוח שאתה יכול לתאר לעצמך, מצב רוח נוראי, ולמזלם, למזלי גם, יורם, מדבר צרפתית מעולה, אז זה מאוד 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 עזר להם. I really had very good contact with his parents that came over when he was injured, and in a way I continued to be their liaison communicator with the hospital during his stay here. הוא ידע למצוא את המילים הנכונות כדי להרגיע אותי לגבי העתיד ולגבי המשך הטיפול. הוא היה המלאך שלהם, אפשר לומר. When you take care of patients for 1 or 2 or 3 months in an intensive care, it ends up that you hook up with the families to the point that many times they see you as part of their extended family. בהדסה עין כרם נשארתי חודש, ולאחר מכן הייתי במה שנקרא אשפוזיון, וזה היה כבר בהדסה הר הצופים. To be a physician for me is to think about my patients 24 hours a day. We work together, doctors, nurses, physiotherapists, occupational therapists, speech therapists, psychologists, all together to create our plan, to push our patient, to comfort them sometimes, but we're doing it together. It's a teamwork. היום הרבה זמן עבר, זה היה לפני עשור. גיליתי על עצמי שאני כנראה חזק יותר פיזית ונפשית ממה שחשבתי מקודם. זה הליך שהוא בעצם חיובי, סוג של לידה מחדש כזו. Our job is to return our patients back to their life independent in the real world. לא יודע מאיפה יש להם את הכוחות האלה, אבל הם עושים את זה עם כזה סבלנות גם. עד עכשיו אני לא יכול שלא להעריץ אותם. The moment you chose to be a physician, you have an oath, which basically says that you have to treat any patient that you can in order to try and save him. And that's exactly what we're trying to do here at Hadassah.